שלום וברכה. כמה פעמים במשך היום אנחנו נתקלים במצב שאנחנו רבים, ריבים קשים עם עצמנו. אנחנו פתאום עומדים במצב שאני לא רוצה לעשות משהו, אבל משהו בתוכי מכריח אותי לעשות משהו שאני לא רוצה. אשתי אמרה לי איזשהו משהו. אני לא רוצה לענות לה, כי אני יודע שזה יגרור איזשהו משהו לא כל כך טוב, אבל אני לא יכול לעצור את עצמי. אני פשוט חייב להגיד את מה שיש לי להגיד. וכן על זה הדרך, בכל שלב בחיים, אנחנו רוצים להתקדם, יש בנו משהו שעוצר אותנו. המשהו הזה אמרו לנו חז"ל, פשטות זה נקרא יצר הרע. ליצר הרע יש הרבה סוגי פיתויים שהוא מפתה אותנו איתם בשביל לגרום לנו ליפול. הוא לא אוהב אותנו, הוא רשע שרוצה להמית אותנו, ככה אומרת הגמרא עליו. אלא מה? יש לו שני פיתויים מסוימים שאותם למדנו בפעם הראשונה שהוא דיבר. איפה ראינו את המילים הראשונות של היצר הרע? פרשת בראשית. בפתיחה של התורה, הקדוש ברוך הוא כבר מגלה לנו מה הפיתוי הראשון שעשה היצר הרע לחווה. הרי חווה אכלה מעץ הדעת. מי אמר לה לאכול מעץ הדעת? הנחש. מה הנחש אמר לה? הנחש בא לחווה ואומר לה, חווה, אף כי אמר השם אלוקים, לא תאכלו מכל העץ הגן. מה? לפני זה, פסוק לפני כן כתוב, ויצב השם אלוקים את האדם, והוא אומר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומהעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו, כי ביום אכלך ממנו מות תמות. מה הוא אמר? מכל עץ הגן אכול תאכל. מה אומר הנחש? אף כי אמר אלוקים, לא תאכלו מכל העץ הגן. תשמעי, הקדוש ברוך הוא הפיל עלייך כזה תיק, כזאת משימה, גדול עלייך, עזבי, ותרי מראש, זה... תראי את העץ, הוא טעים, וזה, תאכלי, עזבי אותך. נו, את גם ככה לא תעמדי בזה. כבד מדי, גדול מדי. אמר אלוקים, לא תאכלו מכל עץ הגן. מה הפיתוי? מה אומר העץ הרע? כל התקדמות שלך, כל התקדמות שלך רוחנית, היא כבדה עלייך, זה גדול עליך, אתה לא תצליח לעמוד בזה. חביבי, תוותר מראש, עזוב אותך. גדול עליך. אתה שומע סיפורי צדיקים על איך הם כבשו את התאוות שלהם, איך הם הצליחו להסתגף, איך הם הצליחו להיות כאלה, להשפיל את עצמם, להגיע למצב כזה שהם מרוממים מעם, הגיעו לחוכמה אדירה של רבי שמעון בר יוחאי, של רבי עקיבא. אתה אומר, איפה אני ואיפה הם? אומר לך, יצר הרע, חביבי, גדול עליך. גם מי שבתחילת הדרך אומר, אני רוצה להתחיל לשמור שבת. אבל הוא אומר לעצמו, בונה, שבת. אז זה כל היום להיות תקוע בבית, ארבע קירות, מה אני אעשה? אני אתאפס על הקירות, חוק גרביטציה כבר לא יחול עליי מרוב שיעמום. מה, איך אני אעמוד בזה? זה בדיוק מה שהיצר הרע אומר, חביבי, זה גדול עליך. ומה הפיתוי השני שלו? הדבר השני שהוא אומר לחווה, קודם כל חווה מתרעמת, הוא אומרת בחזרה, מה אתה אומרת? ותאמר האישה, מפרי עץ הגן נוכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוקים, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותון. ויאמר לה הנחש, לא מות תמותון. הנה הפיתוי השני. גברת יקרה, לא רק שהאיסור שהקדוש ברוך הוא אמר לך שאסור לעשות הוא כזה גדול וכזה כבד עלייך, כזה משקל גדול, גם בסופו של דבר לא בטוח שיהיה עונש. לא מות תמותון. אלה שני פיתויים של היצר הרע. אנחנו רואים בחוש. כמה פעמים מגיעים אלינו, גם פה להידברות, מגיעים אנשים עם בעיות של שלום בית, אבל בעיות שבו ונגיד ככה, היסוד שלהם, הבעיה ההתחלתית של השורש, הוא ממש קטן. רק מה? היצר הרע בא ואמר להם שתי דברים, תשמעו טוב. קודם כל, כל המערכת הניסויים הזאת, כל הזוגיות הזאת שיש ביניכם, גדולה עליכם. תשמע, זה גדול עליך, עזוב אחי, כדאי לך לחתוך עכשיו לפני שיהיה בלגן. דבר שני, אם תתגרשו, מה כבר יקרה? העונש הוא לא כזה גדול. אתם יכולים לשאול אנשים שחוו את זה, שהתגרשו פעם אחת ופעם שנייה, ותמיד מחדש, כל פעם הם רואים שהיה יותר קשה להם אחרי הגירושין, מאשר לפני הגירושין. זה אך ורק פיתוי היצר הרע. בא לך לאכול איזה עוגה, חבל על הזמן, אתה מה זה תאהב לעוגה, אבל מה לעשות? אתה צריך לשמור קצת, עכשיו הרופא אמר שזה קצת מסוכן. לא, אבל מה זה? גדול עליי, כבד עליי, אני לא יכול להתאפק, אני חייב. לוקח ביס מההוגה, בסופו של דבר, מתחיל כאבי בטן, ואתה אומר, לא, העונש לא כזה, אבל הנה, אנשים שמעשנים, אומרים, גדול עליי, להפסיק לעשן, כבר התרגלתי, כבר אני לא יכול, כבר אני מכור. אומרים להם, כן, אבל זה מסוכן, יש עונש מהדבר הזה, מה זה עונש? זה תוצאה, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מעניש, הוא רק נותן תוצאות, אומר לך, תשמע, תלך בדרך הנכונה, התוצאות שלך יהיו טובות, יהיו חיוביות, תלך בדרך לא טובה.
זה פשוט דרך הטבע שכך זה קורה, שהטבע מפעיל ברגע שאתה הולך בדרך לא נכונה, שדברים לא טובים קורים, אבל הוא לא מקשיב. בדיוק פיתוי היצר הרע. גדול עליך מצד אחד, מצד שני, אתה לא בטוח תסבול מזה. מה אנחנו צריכים לענות ליצר הרע באותה זמן? קודם כל, אומר הסבא מנוברדוק, אני לעולם לא שאלתי את עצמי מה אני יכול לעשות, אלא אני שאלתי את עצמי מה אני צריך לעשות. ואם אני צריך לעשות, בוודאי שאני גם יכול. אין מצב שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו משהו שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מתאים, הוא נתן לנו כוחות שאין לנו, אין כדוגמתן. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. אם הקדוש ברוך הוא נתן דרך ישרה, איך האדם ילך בעולם, ורק ירוויח, אין אפשרות שהוא יפסיד מזה. היה פעם איזה יהודי אחד, שנסע לטיול בקפריסין, יש שם אי שנקרא איה נאפה, אי תיירותי כזה שהולכים, ויש שם מקום שעושים בו בנג'י. הבנג'י הזה, זה עולים לגובה של 60 מטר, קושרים את הרגליים של בן אדם כמו סרדין, וזורקים אותו מלמעלה, והוא כזה נופל למטה, עד שבסופו של דבר הוא מוצא את הדרך שלו בחזרה למעלה. איכשהו. זה מאוד מפחיד. אותו אחד שהגיע לשם, היה לו פחד גבהים רציני. הוא מגיע, הוא בא להיכנס למעלית, בחור יהודי חמוד, שהיה לו לבטים גדולים מאוד אם להתקרב ליהדות או להתרחק. בסופו של דבר, הוא הגיע לשם, קושרים לו את הרגליים, מכניסים אותו לאיזה מעלית קטנה כזאת, ומכניסים איתו איזה אדם לא יהודי, אבל מאוד לא יהודי. הכי לא יהודי שאפשר לחשוב עליו. יש לו קעקועים בכל אזור בגוף, עגילים, פירסינגים, וזה... אם מחפשים את המילה גוי במילון, רואים את התמונה שלו. הוא נכנס לתוך המעלית הזאת, יחד איתו, ומתחילים לעלות למעלה. והבחור שלנו, רק מהגובה שלו, 1.80 מטר, הוא מסתכל למטה, הוא רואה מטושטש. זה, יש לו פחד גבהים, אין מה לעשות. ואז הוא מתחיל לעלות איתו 10 מטר. הוא עולה 10 מטר, מתחיל להחזיק ככה את הברזלים, אומר לגוי המלווה, אומר לו, אתה יודע, זה מאוד מאוד גבוה, באנגלית. אז הגוי עונה לו, וממשיכים לעלות. אחרי, מגיעים ל-20 מטר, אומר, שמע, זה ממש גבוה, תראה, אנשים שם קטנים, אפשר לקפוץ מפה זה מספיק מכובד. וממשיכים לעלות. מגיעים ל-40 מטר. מחזיק ככה את הברזלים חזק. אתה יודע, זה ממש גבוה פה למעלה, אתה? אולי נעצור פה? וממשיכים לעלות. הוא מגיע ל-60 מטר, המעלית עוצרת, והוא מסתכל ככה למטה. הוא לא רועד מפחד. אומר לאותו גוי, תשמע, אתה יודע, זה ממש גבוה. גם 20 מטר זה מכובד. למה צריך להגיע לכזה גובה? ואז הגוי פותח את פיו, ויפתח השם את פי האתון, ויאמר. הוא אמר את זה באנגלית. If it wasn't that high, what was the point of jumping? אם זה לא היה כזה גבוה, מה הטעם היה לקפוץ? אז הוא אומר לו, שמע, אני סופר עד 3 וצועק בנג'י, אם אתה לא קופץ בבנג'י, אתה לא קופץ. הוא פותח לו את הדלת, צועק 3, 2, והוא קפץ. הוא אמר, אם הוא יגיע ל-1, הוא כבר לא יקפוץ מהפחד. אבל אחרי שהוא הגיע למטה, שחררו אותו מכבליו, ואז הוא התחיל לחשוב. המילים האלה, אם זה לא היה כזה גבוה, מה היה הטעם לקפוץ? ידדו לו בראש. ואז הוא אמר לעצמו, אני כל הזמן מתלבט, אני רוצה להתחיל לשמור שבת. אבל קשה לי, אני מרגיש שזה גדול עליי, שזה כבד מדי, שזה יותר מדי, שזה גבוה מדי בשבילי. ואז ידהד לו הקול הזה בראש שאומר, אם זה לא היה כזה גבוה, מה היה הטעם לקפוץ? יש רגעים מסוימים שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. הוא נותן לנו ניסיון שנראה לנו, שהיצר הרע אומר לנו, זה גדול עליך, זה כבד מדי, אתה לא תצליח, לא כדאי לך. באותם רגעים צריך פשוט לקפוץ. לקפוץ על השם יתברך, להגיד לו, ריבונו של עולם, אני סומך עליך שאתה תתפוס אותי. אני סומך עליך, ריבונו של עולם, שאתה תעזור לי להגיע לגובה הזה שממנו אני כל כך מפחד. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן בנו כוח להתגבר על היצר הרע בכל רגע ועת שהוא מזדמן לנו עם שתי הפיתויים האלה, ונצליח לעמוד בפניו. דרך אגב, בפיתוי הראשון, שאומר גדול עליך, הדרך להתגבר עליו בעיקר זה ללמוד מה צריך לעשות. בשביל זה יש לנו ספר שנקרא שולחן ערוך, ספר הלכה, ללמוד הלכות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ספר הוראות יצרן. בכל רגע ורגע נתון ביום הוא אומר לנו מה הדרך הנכונה והטובה ביותר שאדם צריך לנהוג בה. אדם שלומד הלכה, שהולך לשיעור קבוע כל יום, או לפחות כמה פעמים בשבוע, הולך לשיעור קבוע של הלכה, של הלכות שבת, של הלכות מקח וממכר, הלכות חושן משפט, של הלכות ברכות, הוא כל רגע ורגע, הוא יודע מה הוא צריך לעשות. שהדברים ברורים,
שהדרך שאדם צריך ללכת בה היא ברורה לו, היא ישרה ומפולסת, אז ממילא אין לו את ההתלבטות הזאת ביצר הרע שאומר, זה גדול עליך, כבר לא יכול להיכנס לשם. למה? אני כבר יודע מה הגודל. אני ראיתי בדיוק מה אני צריך לעשות. אין לי פה ספק שאתה יכול להגדיל לי אותו ולעשות לי אותו כזה גדול ומפחיד. לא. זה כבר מצטמצם ונהיה קל מאוד. בגלל זה, הדבר הראשון, קודם כל, שצריך לזכור, זה ללמוד את ההלכה, לדעת מה צריך לעשות, ואז עם אלה כבר יש את היכולת, וזה כבר לא נראה כזה גדול ומפחיד. לגבי הדבר השני, שלא בטוח יהיה עונש, לא בטוח יהיה שכר, הוא לא מות ומותון, מה שהיצר רק ככה מבלבל, ואומר, שמע, אתה תחיה פה לנצח, הכל טוב, אל תדאג, לא יהיה לך פה, אתה תמיד תהיה מסודר. זה לא נכון, אף אחד לא יודע מה יוליד יום. ממילא, ברגע שלומדים מוסר, המוסר היהודי, ספרי הרמח"ל, דרך השם, מסילת ישרים, החובות הלבבות של רבנו בחיי, שלומדים מוסר, אפילו עם רב כמובן, יושבים ולומדים את דרך המוסר, חצי שעה ביום או שעה ביום, ממילא זה כבר מפקס את הבן אדם ונותן לו תכלית, נותן לו את המבט הזה של יש לי או שכר או עונש, כל פעולה שאני עושה יוצרת אצלי מציאות שממנה אני הולך ליהנות אחר כך או חלילה להפך. אז ממילא, בשתי הדרכים האלה של ללמוד הלכה וללמוד מוסר, האדם יכול לברור לו את הדרך הישרה שהוא ילך בה, והיצר הרע לא יוכל להיכנס עם שתי הטענות האלה של הנחש. בעזרת השם שנזכה להתגבר עליו תמיד, נזכה לגדול ולצמוח ולזכות לשפע ברוחניות ובגשמיות בעולם הזה ובעולם הבא. אמן כן יהי רצון. תודה רבה.